מה זה קיץ? כתבה ריקי זקן. קיץ זה ללבוש חולצה עם שרבולים קצרים ולנעול סנדלים. בקיץ חם, השמש זורחת בשביל כולם. ואנחנו נוסעים לים ולוקחים את התנין המתנפח ואת הגלשן. כשיש דגל לבן, אני יודע שהים שקט. אז אני צולל ומחכה שאמא תסתכל. אם יש דגל אדום או שחור, הים סוער ואסור להיכנס. אז אני חופר בחול ובונה שבילים ומסתכל איך המים עוברים. בקיץ השמש הולכת לישון מאוחר, אז גם לי מותר רק עוד קצת לשחק ברכבת ובקטר. יש לי פיג'מה בצבע תכלת עם גלשנים, יש את בקבוק המים הקטן שלי. בקיץ אני לא צריך שמיכה, בקיץ לא צריך גרביים. אני מוכן להיכנס למיטה ולהקשיב לסיפור על קיץ. סוף.